ואז הגיעו לאנגליה איזה 200 צרטיפיקטים. והיה נורא מלחמה מי יקבל אותם. אבל היות ושאנחנו היינו כבר בהכשרה בניופורט פקנל, ושם היה גרעין עלייה, אז והבעל שלי כבר היה בהכשרה גם בגרמניה, ואני הייתי גם 6 שנים בהכשרה, אז אנחנו איכשהו, למרות שלא היינו, לא היו נישואים כל כך מאושרים, אבל בשביל להגיע לארץ ישראל הייתי מוכנה לכל, רק להגיע לארץ ישראל. אז אנחנו היינו בין המאושרים שקיבלנו צרטיפיקטים ויצאנו לדרך, ואז פעם ראשונה בחיים שלי שאני שרתי בקול רם ורקדתי בתחנת רכבת. משעד אז, בגרמניה אסור היה לדבר בקול רם, שהיינו יהודים. באנגליה אסור היה לדבר בקול רם, מפני שהיינו גרמנים. אבל כשעזבנו את אנגליה, אז אני הרשיתי לעצמי גם לרקוד וגם לשיר ולהיות שמחה. התקרבנו לארץ, ומרחוק ראינו את הר הכרמל, ומאוד מאוד שמחנו, עוד מאותות אנחנו כבר מגיעים לארץ ישראל. אבל כשהגענו, אז עמדו האנגלים עם רכבת, והכניסו את כולנו לרכבת, והביאו את כולנו לעתלית. אבל כשאנחנו הגענו, אז גברים לחוט ונשים לחוט, ודידיתי על ראשנו, ואת הבגדים שלנו בישלו שם לחיטוי. והייאוש הזה, שגדע תיל מסביב, ומגדלי שמירה, וחיילים בריטים עם הרובים מול עינינו, זה היה מאוד מאוד ייאוש.